פרשה בארבע, אקטואליה בפרשת השבוע, עם הרב אהרון לוי. שלום לכם. כשגבי התקשר להזמין אותי להרצאה, הוא סיפר לי שעובדים אצלו במשרד 3 בחורים שאומנם נולדו בבתים חרדיים מאוד, אבל כעת הם בהפסקה, והוא כחוזר בתשובה שוויתר על הרבה פיתויים, יש לו איתם ויכוחים בלי סוף. הם טוענים בפניי, כך סיפר לי גבי, שלהם אי אפשר לחדש שום דבר, ושהם גדלו על זה, ושאני לא אנסה לשכנע אותם, כי יש להם הסברים להכל. אז אתגרתי אותם, הוא אמר. אמרתי להם שאני מוכן להפסיק לנדנד להם בתנאי אחד. אני, הוא אמר, מזמין אליי הביתה מרצה להרצאה, ואתם תצאו להפסקה מההפסקה שלקחתם, ותביאו את כל החברים שלכם. אם תצליחו להתמודד עם ההוכחות שהוא יציג, יותר לא תשמעו ממני מילה על לחזור בתשובה, והם הסכימו. אני מתקשר אליך, אהרון, כי נוצרה כאן הזדמנות שלא בטוח שתחזור על עצמה, אז תעשה לי טובה, תעשה שיעורי בית, כי לא מדובר בבטלנים. אני מכיר אותם, הם עובדים אצלי, יש להם ראש חריף, ואי אפשר לסובב אותם. כשהגעתי, ישבו אצלו בסלון כ-30 איש, שהמכנה המשותף היחיד שחיבר אותם הוא שלכולם נפלה הכיפה בשלב כלשהו בחיים. כשהסתכלתי להם בעיניים, הבנתי מיד שהם הגיעו למלחמה, ולכן שיניתי כיוון. אני מבין, אמרתי להם, שכולכם גדלתם בבתים חרדיים בדיוק כמוני, אלא שבשונה ממני, שהמשכתי בדרך שהתחנכתי לאורה, אתם מימשתם את זכות הבחירה שלכם והחלטתם לשנות. לכן, לפני שאנחנו יוצאים למלחמה, רק מתוך סקרנות, אני מאוד אשמח אם תספרו לי מה גרם לכם לבחור לעזוב את האמונה. הם אמנם היו קצת מופתעים בהתחלה, אבל אחרי כמה שניות התחיל המבול. חלק אמרו שזה בגלל הצביעות של החברה אליה אני משתייך, חלק אמרו שזה בגלל הכפייה, והיו עוד כל מיני תשובות שהצד השווה שבהם הוא השכל. ישבנו, חשבנו, העמקנו, ובגלל שאנחנו אנשי אמת, החלטנו להפסיק לחיות בשקר. זה לא מעניין, שאלתי אותם. אף אחד מכם כאן לא עזב בגלל הפיתויים שיש בחוץ? אין לכם יצר הרע? כולכם עזבתם בגלל השכל? מי כמוכם יודע כמה ספרים כתבו חכמי ישראל על תעלוליו של היצר ועל הפיתויים שהוא מציב בפנינו, העיקר שנפסיק לקיים מצוות, ופתאום מתברר שהם מיותרים לחלוטין. אף אחד מכם לא עזב בגלל הלב, רק בגלל השכל. לא קצת מוזר? וחוץ מזה, אם השכל הוא שחייב אתכם לעזוב, האם זה לא אומר שכל אלה שלא עזבו בעצם לא משתמשים בשכל שלהם? נראה לכם הגיוני, אתם הרי גדלתם שם. מה, כל אלה שהשארתם מאחור לא עובדים עם השכל? לכן, תרשו לי לחלוק עליכם. לדעתי, בכלל לא חזרתם בשאלה. תגידו אתם, כשילדים יוצאים להפסקה בין השיעורים בבית הספר, מה, הם כבר לא תלמידים? זה נכון שבהפסקה לא המורה מוביל את הכיתה, אבל כשההפסקה מסתיימת והם חוזרים, כולם מבינים שהם נותרו תלמידים גם בזמן ההפסקה. לכן אני מסרב לכנות אתכם חוזרים בשאלה, כי אתם לא כאלה. אתם גדלתם חרדים ונשארתם חרדים, רק שכעת אתם בהפסקה. אתם אולי עושים כעת מה שאתם רוצים ולא מה שהקדוש ברוך הוא רוצה, אבל כשההפסקה תסתיים ותחזרו בחזרה, יתברר שתמיד הייתם כאלה. ההבדל היחיד בין ילדים בהפסקה ובין חרדים בהפסקה הוא שאת ההפסקה של הילדים בבית הספר קוטע צלצול, ואת ההפסקה השנייה קוטע משהו אחר. אתם אמרתם שהשכל הוציא אתכם להפסקה? אני טוען הפוך. אנחנו יוצאים להפסקה בגלל הפיתויים שהלב מציב בפנינו. ואז גם השכל מחייב אותנו לחזור, והוא לא נעלם, הוא נשאר באותו מקום. רק שבזמן ההפסקה, כמו המורה, לא הוא זה שמנהל את העניינים. אבל כשהפיתויים נגמרים, ההפסקה מסתיימת, ואז השכל חוזר למקומו הטבעי, ומחייב אותנו לחזור. הפוך ממה שאמרתם. אתם טוענים שעזבתם בגלל השכל, ואני טוען שבגללו תחזרו. אז למה אתם לא חוזרים כעת? פשוט, כי ההפסקה עוד לא נגמרה, כי הפיתויים עדיין בשטח, אבל כשהם יסתיימו, אתם תחזרו לכיתה כמו גדולים, ויש לי גם הוכחה. בראש השנה, שנת תש"ג, בעיצומה של השמדת היהודים באירופה, העלו הגרמנים באש את בית הכנסת המפורסם של המגיד מקוז'ניץ. למחרת, הגרמנים הובילו קבוצה של נשים יהודיות כדי לנקות את מפקדת האס-אס שהתלכלכה מהאפר, ואז אחת הנשים שמעה מאחורי הצעקות. היא הסתובבה
במרכז המעגל עמד ראש העיר המשומד של קוז'ניץ. כל יהודי העיר היו נסים מפניו כשהוא היה עובר ברחוב. מסביבו עמדו 20 אנשי אס-אס, והם הבעירו מדורה. ציוו על ראש העיר המשומד לזרוק לתוכה יריות של ספר תורה שהיה מוטל באשפה, ככה בשביל השעשוע, אבל למרבה הפלא סיפרה האישה, הוא לא הסכים. ואז, כשהגרמנים הסבירו לו שאם הוא לא ישרוף את התורה, הם ישרפו אותו, הסתרר שקט. האיש הסתכל על האש, אחר כך על הגרמנים, ואז שוב על האש, ולמרות זאת, הוא אמר להם לא. ובגלל שהגרמנים הם עם שמאוד נאמן לאמת, הם זרקו אותו לתוך האש, ואת הבגדים שנשארו, הם שלחו לאשתו כשהם עטופים בחבילה שעליה היה רשום מתנה. תגידו לי אתם, שאלתי את הבחורים שמולי, יש לכם הסבר לתופעה המוזרה הזאת? בן אדם משתמד, עוזב את העם שלו, מתכחש אליו, אבל כשמבקשים ממנו לשרוף את הספר שבו הוא בגד, הוא נשרף במקומו. אז ככה, את התשובה לשאלה הזאת סיפק המשומד בעצמו. במכתב שהיה שמור אצל אשתו היה כתוב כך: השתמדתי כי רציתי פרנסה, אך מאז שעזבתי עד הרגע הזה, מה שלא נותן לי מנוחה למרות הכבוד, הכסף והזהב, זו הגרסה דיינקותא שלי, התורה שספגתי בימי ילדותי. הבנתם? אמרתי לבחורים. לכן אמרתי לכם שנשארתם חרדים, כי מי שהגרסה דיינקותא שלו היא תורה, השכל מחייב אותו להודות באמיתות התורה, ולכן גם אם הוא יאכל נבלות וטרפות בגלל הלב, הגרסה דיינקותא והשכל שלו לא יאפשרו לו ליהנות בהם בשלמות. מצד אחד הוא ייהנה בגלל הלב, אבל מצד שני הוא יסבול בגלל השכל. אבל כשיעלמו הפיתויים, ייכנע הלב שהוציא אותנו להפסקה, ואז השכל ישוב להוביל, וכשהשכל מוביל, ההפסקה מסתיימת, ויש לי גם הוכחה, והיא כתובה בפרשת השבוע. בפרשת לך לך, התורה מתארת את הבחירה של אברהם אבינו על ידי הקדוש ברוך הוא, להוביל את העולם אל תיקונו, שנאמר, אני הנה בריתי איתך, והיית לאב המון גויים, והפרתי אותך במאוד מאוד, ונתתיך לגויים, ומלכים ממך יצאו, והקימותי את בריתי ביני וביניך, ובין זרעך אחריך לדורותם, לברית עולם, להיות לך לאלוהים ולזרעך אחריך. אלא שכאן, חברים, עולה שאלה. למה הקדוש ברוך הוא בחר דווקא באברהם? הרי היו עוד צדיקים בדור שלו שהיו גם זקנים ממנו, כמו שם ועבר שלימדו תורה. אז למה השם בחר דווקא בו? בגלל השכל. נכון, שם ועבר הלכו אחרי הקדוש ברוך הוא ולא עבדו עבודה זרה, אבל הם גם לא ויתרו על כלום בשביל זה. הם גם נולדו לתוך זה, וגם זכו לנבואה שעזרה להם להתמודד עם הפיתויים שבחוץ שהאלילות הציעה. לעומת זאת, אצל אברהם אבינו הסיפור היה הפוך לגמרי. הוא נולד בבית שייצר עבודה זרה, וזו גם הייתה הגרסא דיינקותא שלו. ואם הוא היה ממשיך בדרכו של תרח אבא שלו, הוא גם היה זוכה לכבוד ולכסף. אז למה הוא עזב? בגלל השכל. השם לא התגלה אליו כמו שהוא התגלה לשם ועבר. את כל הדרך לקדוש ברוך הוא, אברהם עשה בעזרת השכל, והוא גם היה מוכן להישרף רק כדי לא להתכחש לאמת שהשכל הציב בפניו. רק אז התגלה אליו הקדוש ברוך הוא, ובגלל זה הוא גם בחר בו ולא בהם. בגלל שאברהם הגיע אל הקדוש ברוך הוא מעצמו, מתוך חשיבה, בכוח השכל, בלי עזרה מבחוץ. ולמה זה כל כך חשוב, אתם שואלים? בגללכם. הקדוש ברוך הוא הרי ידע שלאורך השנים יהיו לא מעט יהודים שיקיימו מצוות, למרות שלא זכו להתגלות, ולכן יהיו גם לא מעט יהודים שהפיתויים שבחוץ יקרצו להם לצאת להפסקה. אז מה בכל זאת יציל אותם כשהפיתויים ייגמרו? השכל של אברהם אבינו, הנכונות ללכת אחרי הקדוש ברוך הוא, גם אם הוא לא מתגלה, וזה בכוח האמת שהשכל יגלה מחדש כשהפיתויים ייעלמו. כי כשהפיתויים נעלמים, גם משומד שכל חייו הלך אחר ליבו, קופץ לתוך האש כפי שמחייב השכל. לכן גם אמרתי לבחורים, לכן הגעתי לכאן. לא כדי לענות לכם על שאלות שגבי אמר שיש לכם, בהם עוד נעסוק. באתי לכאן כדי לומר לכם שאתם ואני באותו צד.
כולנו תלמידים בבית הספר של הקדוש ברוך הוא, כולנו תלמידיו של אברהם אבינו, רק שאתם עדיין בהפסקה ולאחרים כבר היה צלצול. כשהסתיים הערב, לפנות בוקר ויצאתי לכיוון הרכב, ליווה אותי אחד המתווכחים המרכזיים. אתה יודע, הוא אמר לי, כשאף אחד לא שמע, כשהגעתי לכאן בתחילת הערב, באתי למלחמה, ראיתי בך אויב שצריך לנצח רק כדי להישאר איפה שאני. עכשיו אני יוצא אחריך כדי לומר לך שני דברים. א', תודה על הצלצול. ב', אתה יודע מאיפה אני יודע שאתה צודק. כי בתור ילד, אהרון, הצלצול הייתה המנגינה שהכי שנאתי. אבל הצלצול של היום, אהרון, גרם לי לבכות מתוך שמחה. תגיד לי אתה, אהרון, אתה מכיר עוד עם בעולם שכל כך שמח כשההפסקה נגמרת? נכון שזה קורה רק אצל הנכדים של אברהם אבינו? שבת שלום. פרשה ב4, אקטואליה בפרשת השבוע, עם הרב אהרון לוי.